היי חברים, בסרטון הזה אני הולכת להראות לכם איך פותרים את האתגר קיוב מנס 1 מהאקטבוקס. באתגר הזה נפרוץ משחק ונעשה את זה באמצעות תוכנה שנקראת Cheat Engine. אז אם מעניין אתכם לראות איך עושים את זה, או שסתם בא לכם לצפות בפתרון של האתגר, אתם מוזמנים להמשיך לצפות. אז ככה האתגר נראה. בואו נוריד את הקבצים שלו. נחלץ את קובץ הזיפ שירד לנו עם הסיסמה ActTheBox. ניכנס לתיקייה המחולצת ונריץ את המשחק. אפשר לראות שזה סוג של משחק כזה. לפי המספרים למעלה, כנראה שאנחנו צריכים להשיג 20 קוביות כדי לנצח בו. אז בואו נעשה את זה. לפי איך שזה נראה, אין לנו דרך להשיג יותר מ6 קוביות במשחק הזה. וכנראה שנצטרך לעשות מניפולציה כלשהי כדי להגיע ל-20 קוביות ולהשיג את הדגל. כדי לעשות את המניפולציה הזאת, אני אשתמש בתוכנה שנקראת Cheat Engine. Cheat Engine היא תוכנה שמאפשרת לנו לשנות ולשחק עם ערכים של משחקים בזמן אמת. עם הכלי הזה נוכל לשנות ערכים כמו HP, נקודות או רמות במשחק למשל. כדי להתקין את Cheat Engine, ניכנס לגוגל ונקליד Cheat Engine, Download, ניכנס לאתר הרשמי של Cheat Engine, ובמקרה שלי אני אוריד את הגרסה שתואמת לווינדוס. אני אריץ את התוכנה, ונלחץ על Next. שימו לב ש-Cheat Engine מנסה לגרום לנו להוריד כל מיני תוכנות נוספות, אז פשוט תלחצו על Skip All. וככה התוכנה אמורה להיראות. לאחר שהתקנו את Cheat Engine, נחזור למשחק, נסגור אותו, ונפתח אותו מחדש. נחזור ל-Cheat Engine, נלחץ על הכפתור הזה שנראה כמו מוניטור, ונבחר בפרוסס של המשחק שיש לו לוגו של קובייה כזאת. נלחץ על Open, ובשדה של ה-Value נוכל להכניס כל ערך שנרצה, ו-Cheat Engine יחזיר לנו את כל הכתובות בזיכרון שמכילות את הערך הזה. אז אם נכניס את הערך 0 למשל, ונלחץ על First Scan, אפשר לראות שיש לנו מיליוני תוצאות שהערך שלהם הוא 0. במקרה הזה שמנו את הערך 0 כי זה מספר הקוביות שיש לנו במשחק כרגע. אם נלחץ על Next Scan, נוכל לראות את כל התוצאות שהן עדיין 0 מהסריקה האחרונה שעשינו. אם נשיג קובייה נוספת, ונשנה את הערך ל-1, ונלחץ על Next Scan, נוכל לראות שכמות התוצאות ירדה משמעותית. כל הערכים שמסומנים באדום הם ערכים שלא תואמים יותר לשינויים שנעשו. אז אפשר פשוט להמשיך ללחוץ על Next Scan כדי לפלטר אותם. אתם רואים שכמות התוצאות יורדת משמעותית. כדי לפלטר את התוצאות בצורה מהירה יותר, נחזור למשחק, נשיג עכשיו 2 קוביות, נשנה את הערך ל-2, ונלחץ על Next Scan. אפשר לראות שעכשיו יש לנו הרבה פחות תוצאות. נעשה את זה פעם אחרונה. עכשיו נשיג קובייה נוספת. נשנה את הערך ל-3, ונלחץ על Next Scan. אפשר לראות שעכשיו יש לנו 4 תוצאות בלבד. הערך הראשון של התוצאות האלה היה 0, הערך הקודם היה 3, והערך הנוכחי הוא 3. אם נחזור למשחק, ונשיג קובייה נוספת, אפשר לראות שהערך הנוכחי השתנה ל-4.
כדי למצוא המערך הספציפי שאנחנו מחפשים, נסמן את כל התוצאות באמצעות Alt ו-Shift, ונלחץ על החץ האדום. עכשיו ננסה לשנות את הערך של כל אחת מהתוצאות, ונראה מה קורה. שימו לב שכשאנחנו משנים את הערך של התוצאה הראשונה, כל הערכים של כל התוצאות האחרות משתנות בהתאם. וכששינינו את הערך של התוצאות האחרות, התוצאות חזרו למקור. מה שאומר שהערך הזה הוא הערך המרכזי. אז אם נשנה את הערך שלו ל-2 למשל, אפשר לראות שמספר הקוביות במשחק השתנה ל-2. במקרה הזה אנחנו יודעים שכדי להשיג את הדגל אנחנו צריכים להשיג 20 קוביות. אז בואו נשנה את הערך הזה ל-20. וזהו, השגנו את הדגל. אז זהו, מקווה שנהניתם מהסרטון ולמדתם משהו חדש, ונתראה בסרטון הבא.